מה קורה חברים? ניב מ-RNHPC, היום יש לנו פה מוצר מאוד מעניין, יש לנו פה את הראוטר של אסוס, הרוג רפטור GT AXE 16000, ראוטר עם כניסה ויציאה של 10 גיגביט אינטרנט, עם אופציה גם ל-2.5 גיגביט אינטרנט, בקיצור יהיה מאוד מעניין, תישארו איתנו. טוב חברים, זה הראוטר, בואו נעבור פה רגע שנייה למפרט הכללי שלו. יש לנו פה 16,000 מגביט מהירות העברה בווי-פיי, 4 תדרים של אחד מהם זה 2.4, 5, 5 ו-6. החלק המעניין ביותר שזה בעצם שני חיבורי 10 גיגביט בראוטר, גם חיבור של 2.5 גיגביט, יש לנו פה מעבד 4 ליבות, AI Protection של אסוס להגנה, ויש לנו פה את ה-Game Acceleration שאנחנו נדבר עליו בהמשך, ויש לנו פה את הטכנולוגיית AI Mesh של אסוס. אז בואו נפתח את הראוטר. טוב, פה אנחנו מקבלים ניירת שזה לא מעניין אף אחד. יש לנו פה את הראוטר עצמו. נשים אותו פה. אנחנו מקבלים עוד קופסת אביזרים, כמובן חשמל, כבל, לפי דעתי זה קאט 8. נבדוק את זה בהמשך, לא מעניין. כמובן עוד חיבור חשמל, וחיבור חשמל בריטי זה לא בשבילנו. טוב, אז חברים בואו נדבר קצת חיבורים, בואו נפרק לנו כאן את האנטנות. אין פה לפתוח משהו חדש. אוקיי, יש לנו פה כפתור של WPS לסיסמת אינטרנט שלנו וכפתור LED, יש לנו פה תצוגת LED, אנחנו נגיע לזה בהמשך. יש לנו כאן את שני חיבורי ה-10 גיגביט אינטרנט שזה החיבורים המעניינים באמת. יש לנו פה עוד חיבור של 2.5 גיגביט ועוד 4 של 1 גיגביט, ויש לנו פה את החיבור חשמל on-off ו-USB של 2.0 ו-3.0 להעברת מידע בלבד, תשימו לב לזה. וזהו לפי דעתי, כן, זה הראוטר. אנחנו מיד נחבר אותו. יש לנו פה פיל, למה שלא נעשה פיל? נהדר. טוב חברים, אחרי שהתקנו את הראוטר בארון תקשורת או אצלכם בתוך הארון תקשורת שלכם, חיברנו אותו לסיב, מהמתאם סיב, עכשיו אנחנו נתחיל את ההגדרות שלו, אז בואו נתחיל. אוקיי חברים, עכשיו אנחנו ניכנס ל-CMD שלנו, בשורת החיפוש נכתוב CMD, ופה אנחנו נכתוב IP config, כדי לקבל את הכתובת שלנו, אנחנו ניקח את ה-default gateway, ובעצם בגוגל אנחנו נכניס אותה לחיפוש, ואופה נפתח לנו החלון של הראוטר החדש שלנו, ובעצם נגדיר רשת חדשה. פה מסביר לנו איפה לחבר את כל הכבלים, אם זה LAN ו-WAN, אם זה USB בשביל דאטה, ופה אנחנו נבחר שהכניסה שלנו היא ב-10 גיגביט 1, ואנחנו ניקח פה את ה-PPOE, יש לכם שם משלי של הסיסמה שקיבלתם מהספק אינטרנט שלכם, זה הזמן להכניס אותם פה, אז אני עכשיו אכניס את שלי. אחרי שהקלדנו את הסיסמה, אנחנו עכשיו נגדיר את הראוטר. עכשיו יש לנו פה את כל הרשתות שלנו, שאנחנו נגדיר להם שם. אני אבחר אסוס רוג, ובעצם יש לנו פה את כל הרשתות של ה-2.4, 5, 5 השנייה, ו-6. פה אנחנו ניתן לזה סיסמה. ובעצם יש לנו פה את השם משתמש והסיסמה של הכניסה לראוטר, אתם יכולים להגדיר את זה לבחירתכם. אוקיי, הגענו לשלב הסופי, הוא ייתן לנו פה את כל ההגדרות שלנו, את הסיסמאות, הכל, ובעצם הראוטר מוגדר ואפשר להתחיל לעבוד.
אוקיי חברים, אחרי שהראוטר הוגדר, אנחנו עכשיו יכולים להיכנס פה עם השם של הסיסמה שלנו. אוקיי, אז זה הראוטר שלנו. אנחנו רואים שהכל פה מוגדר, הכל עובד, יש לנו פה את התאורה אפילו לשלוט בה. עכשיו בואו נעשה כמה דברים חשובים. אנחנו אפשר נלך לפה, נוכל לראות שהכל פה מחובר, כמה משתמשים מחוברים לנו. דבר ראשון שאני ממליץ לכם לעשות זה ללכת ל-firmware version ולעדכן. אנחנו נלך פה לצ'ק. רוב הפעמים שאתם קונים ראוטר חדש יהיה לכם עדכון גרסה, במידה ואין אבל גרסה מותקנת, אז כמו במקרה שלי אז זה מעולה. עכשיו נוכל פה ללכת לראות שכל ההגדרות שלנו בסדר. אז מה שרציתי לראות לכם בנטוורק פה, בנטוורק מפ אנחנו יכולים לראות, יש לנו פה את ה-AI Mesh, במידה ואתם רוצים להוסיף עוד ראוטר של אסוס, לצורך הדוגמה יש לכם בתים גדולים של 2 קומות או 3 קומות, ואתם רוצים ליצור AI Mesh, אתם יכולים. בעצם אתם מוסיפים עוד ראוטר, מחברים אותו רק לחשמל, מגיעים חזרה לפה, עושים search ובעצם הוא ימצא לכם את הראוטרים הנוספים של אסוס, ובעצם הוא ייצור בעצם מפה של ראוטרים שקשורה לבית שלכם, ובעצם כשאתם תעברו בין חדר לחדר, הפלאפון שלכם או המכשיר של הווי-פיי שלכם מתחבר לאותו ראוטר שקרוב אליו, ובעצם תמיד תהיו מחוברים במהירות הכי מקסימלית שאפשר. יש לנו פה את ה-AI Protection גם, שאם אתם רוצים זה בעצם חומת ההגנה של אסוס, מי שרוצה קצת יותר ביטחון באינטרנט יכול להפעיל אותה. ופה יש לנו באמת את ה-AI Mesh, את כל המפה. אנחנו לראות פה, יש לי פה עוד אפשרויות של ראוטרים שלי שהוא זיהה אותם, שאני יכול להתחבר אליהם. יש לנו פה גם את ה-Game Acceleration, שבעצם אסוס נותנים אפשרות להשתמש ב-WATAFEST, שזה פלטפורמה שנותנת אפשרות להתחבר לסרברים יותר קרובים ומועדפים, שיתנו לכם פינגים יותר נמוכים במשחקים. יש לנו פה את ה-AI Cloud של אסוס, גם אם אתם רוצים להפוך את הראוטר בעצם לתקשורת ענן בתוך הבית זה אפשרי, בעצם לחבר כונן של SSD חיצוני לראוטר וחיבור ה-USB 3 שראינו, ובעצם ליצור ענן ביתי, אפשרי גם. יש לנו פה גם את האפשרות של ה-Guest Network, שזה בעצם אינטרנט לאורחים, שאתם בעצם יכולים להגדיר ובעצם לתת להם אפשרויות מוגבלות לאינטרנט, מאוד אידיאלי לבתי עסק שרוצים כן לתת איזשהו אינטרנט חינמי אבל מוגבל. וזהו, ובעצם יש לנו פה את חיבורי ה-LAN ו-WAN שלנו, יכולים לראות את החיבור LAN ואת החיבור WAN, ובעצם לראות שהכל מוגדר כמו שצריך. אז כמו שראינו פה למעלה אנחנו מחוברים ב-PPOE, הכל דולק, הנה שמשתמש בסיסמה שלנו, ובעצם הכל מוגדר והכל עובד. עכשיו נעשה ספיד טסט ונראה אם באמת אנחנו מקבלים את 5 ג'יגה אינטרנט של סלקום. טוב, פתחנו את הספיד טסט, בואו נראה מה אנחנו מקבלים. יש לנו פה 2 פינג, הופה חברים, תראו מה אנחנו מקבלים, כמעט 5,000 מגה ביט של אינטרנט, אפילו עברנו את 5,000, 5 ג'יגה של אינטרנט מסלקום וכמעט 1,100 בהעלאה. מדהים, מדהים. מי שמחפש להוריד משחקים בקצב מהיר, להוריד תכנים, בתים חכמים, או שהם צריכים מהירות העלאה מאוד מאוד גבוהה, יוצרי תוכן למיניהם, זה לגמרי בשבילכם. טוב חברים, כמו שאתם רואים אפשר להגיע ל5 ג'יגה אינטרנט של סלקום בלי בעיה עם הראוטר הנכון. הראוטר הזה מדהים לכל מי שמחפש מהירויות גבוהות, בעצם מחפש כניסה ויציאה של 10 גיגה בית אינטרנט. ואת הראוטר הזה, כמו ראוטרים נוספים, ניתן להשיג פה בחנות של RNH מחשבים. אז תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. ביי.